לי קוראים גל שפסו, אני ראש המגמה הקלינית היום, ואני אדבר בשם המגמה והמחלקה לפסיכולוגיה. אז אני אגיד באמת שקרלו היה אדם מאוד מיוחד, שתרם באמת גם לאנשים וגם לחברה בדרכים שהן רבות ומגוונות. הרבה מהחברי סגל שלנו מנסים לשלב בין עיסוק שהוא מחקרי לבין עיסוקים חשובים אחרים שהם מחוץ לכותלי האקדמיה ובחברה. קרלו, שהיה חבר במגמה הקלינית כמובן, עשה גם עבודה שהיא עבודה אקדמית וגם טיפל באנשים, שזה הרבה פעמים מה שעושים אנשים במגמה, אבל התרומות שלו בשני התחומים האלה וגם מעבר להם הם באמת, אני חושב, יוצאי דופן ומשמעותיים וחוצים את הגבולות האלה של רק אקדמיה ומחוץ לה במקום הקרוב. קצת על תחומי הידע והמחקר של קרלו, היו מאוד מאוד מגוונים, כללו שני צירים מרכזיים, פסיכולוגיה קלינית ופילוסופיה, ואני חושב שזה יהיה ניכר גם פה בין המושבים השונים והדגש שלהם והחיבורים ביניהם. ושני הצירים האלה באו לידי ביטוי בהרבה מאוד ספרים, מאמרים שהוא חיבר, ואינטגרציה כזאת יוצאת דופן בין פסיכולוגיה קלינית דינמית לבין פילוסופיה אקזיסטנציאליסטית. גם בהוראה שלו במגמה ומחוץ למגמה הוא לימד קורסים מאוד מאוד מרכזיים בפסיכולוגיה קלינית, קורסים על המורשת של פרויד, סוגיות אתיות בעבודה קלינית, תיאוריות אינטרסובייקטיביות, לצד קורסים בסיסיים בפילוסופיה, שוב על אקזיסטנציאליזם ועל משמעות. בפרקטיקה שלו, קרלו היה אחד מבכירי הפסיכולוגים הקליניים בארץ, סייע למטופלים רבים במצבים קשים להגדיר מחדש, או אולי אפילו לראשונה, את מה שבאמת חשוב ומשמעותי עבורם ואת מי שהם. וקרלו, אני חושב, היה מאוד מאוד ידוע בכמה הוא מלווה את המטופלים שלו באיזשהו אופן שהוא מאוד מאוד אמיץ ואישי בדרך הזאת. קרלו לא חסך בניסיון שלו להשפיע מעבר לגבולות האקדמיה והטיפול הפרטני. אתן דוגמה אחת, בהינתן הרקע המשפחתי שלו, הרקע הדתי שלו, הוא התראיין באופן קבוע לתוכנית המרתקת של הרב והפרופסור, שבה הוא נורא ניסה לטפל במורכבות ורגישות בנושאים ובקשרים שיש בין דת למדינה. ואולי אני אגיד לך לבסוף, בתקופה הלא פשוטה הזאת שאנחנו חיים בה, מבחינה גם פוליטית, קרלו היה מאוד אמיץ ולא היסס אף פעם להביע את דעתו ולפרסם מאמרי דעה, להתראיין לעיתונים מובילים בארץ ובחול, בנוגע לחשיבות התאומית שיש בשימור הליברליות וההומניזם, בתקופה פוליטית שנראה שהדברים האלה מדגישים את ההפך ומטשטשים קצת את ההיבטים האלה. אז בכל אחד מהתחומים האלה וגם בשיחות האישיות שהיו לי ולחברי המגמה האחרים איתו, קרלו הביא איזשהו קול מאוד מאוד ייחודי, ותמיד קול כזה שמסוגל לראות את הדברים מלמעלה, את המטה של המגמה הקלינית, המטה של בית הספר לפסיכולוגיה וכולי. ובאמת החשיבות, הפועל שלו וקרלו כאדם, אני חושב שיחסרו מאוד לכולנו, ואני חושב שהכנס הזה נועד באמת ככה להזכיר לנו ולהנציח את הפעילות החשובה הזאת. אז תודה רבה. תודה רבה לגל. אני שאול קציר, אני מהחצי השני של הפעילות של קרלו, כלומר מהמכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות על שם קון, ראש המכון. אני גם אגיד כמה מילים קצרות, בעיקר על יום העיון הקצר הזה, ואחר יוליה תדבר. אם כן, קרלו היה אינטלקטואל וחוקר רב-תחומי ומטפל פסיכואנליטי, ויום העיון הזה מתייחס לארבעה נושאים מרכזיים שהעסיקו את המחשבה שלו ואת פועלו. הם קשורים זה בזה דרך המושגים של החירות והאינדיבידואל בצורות שונות, שהם מרכזיים היו גם במחשבה שלו על היחיד, גם בטיפול, וגם בעיקר אני מתייחס על הכתיבה בגישה הפסיכולוגית, וגם בהתייחסותו לחברה כמכלול. אז אנחנו נדבר גם על תפיסת העצמי בעולם הפוסט-מודרני, כלומר אותו פחד מחוסר החשיבות של
קרלו התייחס, ואיתה אנחנו נתחיל את יום העיון הזה. הקשרים בין הפרקטיקה הטיפולית הפסיכולוגית לבין תפיסות של חירות שהעסיקו אותו הם קשרים שאיתם אנחנו נסיים את יום העיון, זה יהיה המושב האחרון. אנחנו באמצע נעבור לדיון בחברה ולא רק ביחיד, בדיון ההתחלה קצת יותר מקומי על יהדות, ישראליות וקוסמופוליטיות, נושאים שהעסיקו הרבה את קרלו, בין השאר בגלל הרקע האישי שלו, ואחר כך לדיון יותר רחב על חירות וליברליזם בכלל, או בעצם בעיקר בדמוקרטיה המערבית, שהם נושאים רחבים. רוחב היריעה הזה מצביע על כך שבשונה ממני וממרבית עמיתי, קרלו היה אינטלקטואל ציבורי. הוא לא השאיר את עצמו אך ורק בחומות השן של האקדמיה, אלא השקיע חלק גדול מזמנו בפנייה לציבור משכיל, רחב, כמובן יחסית ל-300 עותקים של הספר שלי, זה לא כך חוכמה אולי, אבל גם מעבר לכך. בכתיבה, בהופעות טלוויזיוניות, בהרצאות פומביות ודברים דומים. ההחלטה הזאת לעתים מעוררת התנגדות וזלזול בקרב האקדמאים גבוהי המצח, ובשל הצורך, אם אתה פונה לציבור רחב אתה צריך להיות קצת פופולרי, אתה חייב להיות קצת כללי, פחות מדויק, כי אי אפשר עכשיו להתחיל להסביר את הניואנסים הקטנים, אבל הזלזול או ההתנגדות הזאת, בכך אנחנו מחמיצים מחויבות חשובה שלנו כאינטלקטואלים, וקרלו קיבל על עצמו את התפקיד החשוב הזה של לפנות אל הציבור, גם בצד של רעיונות שקשורים לפסיכולוגיה וגם בדברים שקשורים לחברה ולציבוריות הישראלית, ובהתאם אנחנו השתדלנו גם לבנות את יום העיון הזה כך שהוא יפנה גם לציבוריות הישראלית ולא רק ליודעי החן. אז אני רוצה להודות לכל המשתתפים שבעצם גם כולם מיד הודיעו על רצונם להשתתף ביום העיון הזה לזכרו של קרלו שטרנגר, לבית הספר לפסיכולוגיה שעזר לנו בהפקה של יום העיון, ולדנה שלא נמצאת פה שהיא העוזרת המנהלית של המכון, וצבי שעסקו בפרקטיקות שעזרו לנו להרים את היום הזה, וכמובן ליוליה שטרנגר. אז אני גם מעביר אלייך את הדברים שדברי קצת על קרלו. שלום, שומעים אותי שם? כן. מזל שאני נמוכה. אני בדיוק חושבת שאם קרלו היה פה אז הוא היה מתבאס שכולם ככה יושבים בשקט ונורא רציניים, והוא היה מנסה לנער את זה איכשהו, והוא היה אומר, בוא, צריך להביא וויסקי וצריך לשים מוזיקה, והוא היה אומר איזשהו משהו כזה. אני מקווה שאני אצליח לייצג את זה קצת. טוב, אז קרלו היה איש רנסנס אמיתי, שאת רוחבו ועומקו קשה מאוד לסכם ב-elevator pitch. אבל אם ננסה לקחת על עצמנו את האתגר הזה, נוכל לזהות חוט אחד שמקשר את האלמנטים הרבים שהם קרלו. החוט הזה, כמו שאתם רואים בכותרות המושבים היום, הוא הקריאה של קרלו לאמץ ואפילו לחגוג סתירות פנימיות, בהגות, בטיפול ובחיים עצמם. עכשיו אתם בטח אומרים לעצמכם שאומרים על כולם שהם מלאים ניגודים, סתירות פנימיות, זה גם מה שאומרים בהורוסקופ, אבל בניגודיות הפנימית של קרלו היה משהו מיוחד. במקום לנסות לפתור או ליישב את המורכבות של הנפש של הקיום האנושי, קרלו ראה את הסתירות האלה כמרחב פעולה. הוא לא ניסה להכריע בין החלקים או לחפש את האמצע, כי אצל קרלו לא היה אמצע, אלא ליצור מההיתוך ביניהם את המרחב שבו האדם מתקיים. קרלו גילם את הפילוסופיה הזאת בתנועה המתמדת שלו בין התאמות במסורות גדולות לבין מרידה בהן, בין אדיקות של קודש לספקנות של חול, בין ראייה דטרמיניסטית של טבע האדם לבין המסירות העמוקה שלו לחירות האנושית. ואם אני אצטט את קרלו עצמו, הוא אמר, המורכבות של העצמי איננה מגבלה לקיום חיים טובים, אלא היא אחד המקורות החשובים ביותר לתחושת משמעות. בספרים הראשונים שלו קרלו עסק בעיקר בניסיון ליישם את הפילוסופיה הזו על האפיסטמולוגיה של הפסיכואנליזה.
הביקורת המרכזית שלו הייתה על הנטייה של הפסיכואנליזה המסורתית לראות את הדיסציפלינה כמרחב שהוא אך ורק הרמנויטי, פרשני, ואת העבודה הקלינית כהבסיס האמפירי לטיעונים אתיולוגיים והתפתחותיים. במקום זאת, הוא הציע גישה אינטגרטיבית, אינטרדיסציפלינרית, שמצד אחד מכירה בטבע היצירתי של העבודה הפרשנית הפסיכואנליטית וחוגגת אותה, אבל בו בזמן קוראת לביסוס הטענות על האתיולוגיה של הפסיכופתולוגיה ועל היעילות של הטיפול הנפשי בעבודה אמפירית מדעית. בספר שלו על המסורת של פרויד בעידן הגלובלי, שפורסם ב-2015 אבל לא תורגם לעברית בכוונה, הוא מיישם את אותה גישה בקריאה שלו למבט מפוכח על פרויד, שהוא אחד הפרות הכי קדושות של המסורת שאליה הוא שייך את עצמו. הוא מבקר את הנטייה של הפסיכואנליזה לראות בפרויד את האב היודע כל שאוחז באמת על טבע האדם, ולכן גם משחרר אותנו מלנסות להגן עליו ככזה. הוא אומר שהגיע הזמן לשים בצד את המשאלה לסמכות אבהית שאנחנו יכולים לסמוך עליה ללא תנאי, או שצריך להרוג אותה כדי למצוא חירות. פרויד, אומר קרלו, הוא לא שד ולא נביא. קרלו אומר שפרויד הוא אחד ההוגים הגדולים של התרבות המערבית, לא בגלל שהוא כתב אמת. למעשה הוא אמר שפרויד טעה ברוב הפרטים, כי הוא היה תוצר של עידן שבו המדע היה פחות מפותח. הוא אחת הדמויות הגדולות בגלל השיח שהוא יצר, שיש לו השפעה אדירה על ההיסטוריה והתרבות האינטלקטואלית שלנו. רק מבט מפוכח על פרויד, שרואה את המורכבות שלו בכללותה, בלי לנסות לפשר אותה, יאפשר לנו להכיר במורשת החשובה שלו להבנת האדם בעידן הגלובלי. בהמשך קרלו קרא לאימוץ המורכבות הפנימית בספרים שכולכם מכירים, שהם באמת בארץ היו הכי מפורסמים, שהתמקדו במתח שמובנה באינדיבידואליות, שזה אינדיבידואליות הפרויקט הבלתי אפשרי, העצמי כפרויקט עיצוב, העצמי כפרויקט מיתוג. בספרים האלה הוא טוען שחירות אמיתית מחייבת הכרה במגבלות העצמי, או בנתונים הבלתי ניתנים לשינוי של המשוואה הקיומית, שזה לכאורה פרדוקס. קרלו הזהיר שהמחשבה שחירות היא חיים ללא מגבלות היא אשליה, ובו בזמן הוא גילה אמפתיה עמוקה לטרגדיה האנושית שכרוכה בהבנה הזו, ולכאב המשתק של הפחד מהיעדר משמעות. הוא כתב הרבה על הדור הצעיר, דור ה-X, שמשעבד את עצמו לאשליה הזו, בלי לבטל אותם כדור מנוון מצד אחד, ובלי לעשות אידיאליזציה של החיים שלהם מצד שני. בעשור האחרון קרלו עשה מעבר חשוב. הוא הרחיב את ההגות הפומבית שלו גם לשדה הפוליטי. ב-2015 הוא כתב את הספר בוז מתורבת, ציוויליזירטה פאכטונג, שפורסם בשפות רבות אך לא בעברית, שוב, ובו הוא מתייחס למשבר של הסדר הליברלי מנקודת ראות קרלוגיאנית, כמו שאלעזר אוהב לומר. אני אוהבת את המונח הזה, קרלוגיאנית. הטענה המרכזית שלו היא שהאידיאל המערבי של החירות האישית ושל הסדר הפוליטי שאמור לאפשר אותה, הוא לא נתון, אלא הוא משהו שצריך להגן עליו באופן אקטיבי, בלי תקינות פוליטית ובלי התנצלות. הסדר הליברלי לא יכול להתקיים בלי אנשים שמוכנים לקחת על עצמם את העבודה של החירות, לקחת אחריות על המיינד שלהם, לקחת אחריות על החברה שלהם, באמצעות חשיבה ביקורתית ועצמאית. הוא ניסח את זה נורא יפה במאמר שהוא כתב ב-2012 בהארץ, בתגובה לפתווה נגד סלמן רושדי. זאת הבדיחה הקטנה שלנו. In modern liberal democracies, freedom of thought and expression are impossible without the right to offend. בספר הבא שלו, ההרפתקה של החופש, שפורסם ב-2017 גם כן בגרמנית, הוא ביקר את התפיסה לפיה יש לנו זכות טבעית לאושר, ושהיעדר אושר או חירות הם עוול שהחברה או שההורים עושים לנו. הוא אומר שקונפליקטים, כאב וכישלון הם לא רק הכרחיים, הם חיוניים לטבע האנושי. חירות אישית ופוליטית הם תוצאה של עבודה קשה, של הכרה עצמית, של משמעת עצמית, של מעורבות בחיים ובפוליטיקה. אבל זאת לא אמירה פסימית. קרלו קורא לאנשים להבין שחופש אמיתי הוא הרפתקת חיים שכרוכה בסיכונים ודורשת מאמצים, אבל שווה להילחם עבורה. ב-2019, בשנת מותו, יצא הספר האחרון שלו, אני אגיד אותו בגרמנית, אני אנסה, Diese verdammten liberalen Eliten, wer sie sind und warum wir sie brauchen, שזה בתרגום חופשי,
האליטות הליברליות הארורות האלה, מי הן ולמה אנחנו צריכים אותן. בעידן של פופוליזם, שבו אנחנו עסוקים נורא בשאלה מי הם אותם אנשים שתומכים באידיאולוגיות הפופוליסטיות והאי-ליברליות, הוא הפנה את הזרקור דווקא לאליטות הליברליות המנותקות. קרלו אומר שהן לא רק קטגוריה כלכלית, אלא קטגוריה תרבותית וערכית. בספר הזה הוא יוצא בהגנה על התפיסה שלהם שהוצבה על ידי תנועת ההשכלה, ומבקש לטעון שאופן החשיבה שלהם חיוני למין האנושי. האליטות הליברליות, הוא אומר, צריכות להפסיק להתנצל על מי שהן ועל הערכים שעליהם הן מגנות. בו בזמן, בהמשך לקריאה שלו להכיר במורכבות, הוא כתב באריכות על הטעויות של האליטות הליברליות ואיך הן תרמו לפחות חלקית לעליית האי-ליברליזם. איך אפשר לתקשר ערכים ליברליים באופן שהוא לא מתנשא ובו בזמן בלי לעשות אף פשרה ערכית? אז קרלו אומר שאין דרך ביניים, ששני הדברים צריכים להתקיים בעת ובעונה אחת. אפשר להיות אליטיסט ומנש. אפשר להראות בוז מתורבת. הכניסה הציבורית הזו לזירה הפוליטית השפיעה מאוד על ההתפתחות האינטלקטואלית של קרלו, אבל המהלך הזה היו גם הרבה מאוד משמעויות זהותיות. קודם כל בפובליציסטיקה שלו הוא זרק את עצמו לגובה האריות של השיח הפוליטי ישראלי, מה שהיה עבורו מפגש אמביוולנטי ומורכב עם המקום שלו בתוך הישראליות. שנית, המהלך הזה סימן מעבר פורמלי יותר מכתיבה למיליה הפסיכואנליטי, לעמידה מאחורי העובדה שהוא בעצם חוקר תרבות ופילוסוף. שלישית, הכתיבה הפוליטית אפשרה לו גם נתיב חזרה לחיק הזהות האירופאית שהייתה כל כך הוא. את 4 הספרים האחרונים שלו הוא כתב בגרמנית, למרות שהראשון שבהם עסק דווקא בישראל וביהודיות. בשלושת המעברים האלה שתיארתי מתגלמת עוד ניגודיות פנימית באישיותו של קרלו. הניגודיות בין האירופאיות העמוקה שלו, היהודיות העמוקה שלו והישראליות האמביוולנטית שלו. אני מרגישה שמרחב הפעולה הזה של השילוש הקדוש הזה דווקא גרם לקרלו כאב שהיה לו קשה להכיל. במובן מסוים הספר שהוא כתב על פרויד הוא ספר על עצמו. הוא אמר על פרויד שהעובדה שהוא הפך לאחת הדמויות האינטלקטואליות הגדולות של המאה ה-20 מושתתת על 4 דברים. 1. פרויד היה אינסיידר ואוטסיידר של התרבות שבה הוא חי. היה לו חיבור אמיתי למדע המודרני ולערכי ההשכלה. הוא הכיר לעומק בדרמה ובמסינס של הקיום האנושי, והוא סירב לטפח אשליות לגבי הטבע האנושי. אני חושבת שזה מסכם לא רע את מה שהייתי רוצה שתהיה המורשת האינטלקטואלית והאנושית של קרלו. אני רוצה להודות מקרב לב לשאול קציר ולמכון כהן ולבית הספר לפסיכולוגיה ולכל הדוברים הנהדרים שהסכימו לבוא לכאן היום. ואני רוצה גם להגיד לכל הפנים המוכרות והלא מוכרות כאן שאני שמחה מאוד על הסקרנות ועל האהבה שאתם מביעים בכך שאתם כאן. ומי שמכיר את קרלו יודע שהוא התמיד בהתחמקות מכנסים, אבל יש לי תחושה שאם הוא היה כאן היום הוא אפילו היה משתתף. תודה רבה. טוב, צהריים טובים. לכבוד הוא לי לפתוח, להנחות את מושב הפתיחה בכנס לזכרו של קרלו, שקולו הצלול התר אחר מקומו של האינדיבידואל כה יקר. 2 מאז לכתו מאיתנו הן גם 2 בהם אפילו פניו של היחיד הפכו למסכה. הגעגועים הגעגועים והחיסרון, שומעים? לא. הגעגועים? שומעים? הגעגועים והחיסרון לקולו ולנוכחותו המאתגרת והמיוחדת של קרלו רק מתגברים, ואני תקווה שכנס זה יתרום לחיבור שלנו לקולו, לכל האינדיבידואל שבכל אחד בתוכנו ובחברה שלנו.
שני הדוברים שלפנינו, מריו וגולן, שגולן התחבר אלינו בזום, לא קל להציג אותם. כל הצגה תעשה עוול למפעלם המקיף בשדה המחקר, הקליניקה ותרומתם לאקדמיה בארץ ובעולם. לפיכך אני מראש מתנצלת שאציג אותם ממש בקצרה כדי שיהיה לנו זמן לשמוע אותם.